במה שנקרא מצאת ההבדלים, אז אני רוצה להסביר את אחד ההבדלים בין מה שאני מסביר לכל השאר. צריך הבדלים, נכון? אנחנו צריכים נפרדות שיותר מעניין. אז בכל מקרה, מה שקורה בעולם... על הצבעה לא זה גם השווה. אין לי מושג מה שווה, זה רק הבדלים. סתם, אני רוצה להסביר משהו פשוט. הרעיון הוא שבן אדם הוא אף פעם לא 100% רוצה משהו, והוא לא 100% לא רוצה משהו. הוא תמיד גם רוצה וגם לא רוצה. עכשיו, נגיד בן אדם אומר, אין לי מוטיבציה לעבוד, לדוגמה. אין לי מוטיבציה לעשות דיאטה, אין לי מוטיבציה למשהו. עכשיו, כשהוא אומר אין לי מוטיבציה, עכשיו, והוא סובל מזה שאין לו מוטיבציה, זאת אומרת, הוא אומר, אין לי מוטיבציה לעשות דיאטה, ורב מזה שאין לו מוטיבציה לעשות דיאטה. עכשיו, בוא נגיד, ניקח את הנושא של דיאטה. הבן אדם, בוא נגיד ספורט, הבן אדם מקטר על זה שהוא לא הולך לעשות ספורט. עכשיו, למה הוא לא הולך לעשות ספורט? אתה אומר לו, טוב, אז לך. אה, עזוב, אין לי כוח, זה זה. אוקיי, אז מה אתה רוצה? אז זה טוב שאתה בבית. לא, אבל אני לא רוצה, אבל אני רוצה לעשות ספורט. עכשיו, מה קורה? בוא נגיד בן אדם שעל הקטע של הדיאטה והספורט. עכשיו, יש שתי גישות איך אפשר לפתור לבן אדם הזה את הבעיה שלו. כמו היה מישהו בשבוע בפעם הקודמת שאמר, אני מדוכא מזה שכשיש לי מספיק כסף אני לא עובד יותר. נכון? עכשיו, יש שני פתרונות לבעיה. עכשיו, נגיד, עכשיו, מה הגישה הכללית בעולם אומרת? הגישה הכללית בעולם אומרת, אם נגיד אתה רוצה לעשות דיאטה ואתה לא מצליח, עכשיו איך מתחילה בכלל הבעיה? עכשיו לכאורה, למה יש בעיה? למה יש בעיה? עכשיו זה ברור, אבל בוא נסביר את זה, למה יש בעיה? כי אם אתה ממשיך לאכול, סימן שזה מה שאתה רוצה, אז מה אכפת לך מזה שאתה לא עושה דיאטה? הרעיון הוא שאם אתה 51% רוצה לאכול ו-49% לא רוצה לאכול, אתה תאכל. אבל בגלל ש-49% אתה לא רוצה לאכול, אתה תקטר על זה שאכלת. זה הרעיון. זאת אומרת, אתה אף פעם, אם אתה 100% היית רק רוצה לאכול, לא היית מתלונן. אם אתה 100% לא היית רוצה לאכול, לא היית אוכל. אז מה, אתה גם אוכל כי אתה רוצה לאכול, ואתה גם מתלונן את זה שאתה אוכל כי אתה לא רוצה לאכול. עכשיו, מה הגישה הכללית אומרת בעולם? הגישה הכללית אומרת, תבוא לטיפול פסיכולוגי, תבוא לאימון, ירוץ לזה, אנחנו נגרום לך שתצליח לעשות דיאטה, שתצליח להתמיד, שתצליח לרזות, שתצליח. עכשיו, איך עושים את זה? על ידי זה שלוקחים את הרצון, אם 51% רצית לאכול, ו-49% רצית לא לאכול, אז אומרים, בוא נהפוך לך. בוא נעשה ש-51% תרצה לא לאכול, ואת כל השאר נדמיך לך. כאילו, הרצונות שאתה רוצה לנוח, נמעיט אותם, והרצונות שאתה רוצה להתאמץ, נגדיל אותם. ואז אתה בא לטיפול, ואתה עושה טיפול, ואז המטפל עשה לך שטיפת מוח, וגרם לך עכשיו להתחיל לעשות ספורט, ולעשות דיאטה, ולעבוד. לא, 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 שמן. כן, לפני זה. אבל אתה שמן, דבר ראשון. אני אפילו דיברתי על זה פה בווידאו, אתה אפילו לפני זה, כן? דיברתי על זה פה בווידאו. עכשיו, מה שקורה, עכשיו, מה בעצם, עכשיו, ואז הבן אדם הופך להיות מאושר. בהתחלה הוא מאושר, אומר, תראה איזה טיפול טוב נתנו לי, ואיזה פסיכולוג טוב זה, ואיזה זה. עכשיו בזכותו אני עובד, ואני מתמיד, ואני זה ואיזה. אבל איפה הבעיה? עכשיו, בהתחלה הוא מרגיש סוג של הערה רוחנית, ממש, שחרור, ואיך אני יכול לעבוד, וזה מה שאני רוצה בזה. אבל אחר כך, הוא נופל עוד פעם לדיכאון. למה? כי בעצם הוא הדחיק את הרצון ההפוך שלו. זאת אומרת, נגיד הבן אדם רצה לאכול, כי זה עושה לו טוב, זה, והוא גם רצה לרזות, והוא יותר רצה לאכול מאשר לרזות. זה רוצה לאכול, זה רוצה לרזות. עכשיו, מה עשו? באופן הטבעי של... הפכו, לא מהטבעי. הפכו אצלו, הוא בא לטיפול, הפכו לו. עכשיו הוא יותר רוצה לא לאכול מאשר לאכול. עכשיו, הוא מאושר, למה? הוא הצליח כאילו להשיג את הלא לאכול. אבל את מה הוא מדכא? את הרצון לאכול. הוא כאילו מדכא משהו אחר. אתה תמיד מדכא משהו אחר, כי הוא לא משנה מה אתה עושה, אתה מדכא רצון כלשהו. אתה עובד, אתה מדכא את הרצון לנוח. אתה נח, אתה מדכא את הרצון לעבוד. אתה בזוגיות, אתה מדכא את הרצון לרווק. אתה רווק, אתה מדכא את הרצון לזוגיות. לא משנה מה אתה עושה, אתה מדכא את עצמך. מהיבט מסוים, מהיבט שני, אתה תמיד גם עושה לעצמך טוב.
עכשיו, זה השיטות בעולם, שמה שהן עושות, אומרים, מה הבעיה? אין לך מוטיבציה? נגרום לכך שיהיה לך מוטיבציה. כל מה שצריך לעשות זה לגרום לאחוז אחד יותר שתרצה מאשר לא תרצה, ואתה הולך לעשות. אבל אז אתה עדיין סובל מזה שעכשיו זה יתהפך לך הרצונות. כאילו אם קודם סבלת מזה שאתה אוכל יותר מדי, עכשיו תסבול מזה שאתה לא אוכל כמה שאתה רוצה. אותו סבל רק הפוך. עכשיו אני לעומת זאת... ומה רע בזה? שום דבר, רק תדע את זה. רק תדע את זה, שאתה רק מחליף צורה של סבל במקום צורה של ענה וסבל. פעם נהנית לאכול כמה שאתה רוצה. וסבלת מזה שאתה לא מצליח לעשות דיאטה, ועכשיו אתה תהנה מזה שאתה מצליח לעשות דיאטה, ותסבול מזה שאתה לא יכול כמה שאתה רוצה. ושאמרת, אתה צריך לעשות כדורים, אתה צריך פיצה. כן. עכשיו, מה שאני מציע, לעומת זאת, אני מציע משהו אחר לגמרי לגמרי לגמרי. עכשיו בואו תתבוננו בדבר. בואו נגיד בן אדם אוכל ולא מצליח לעשות דיאטה. ורע לו מזה. איפה פה הבעיה? הבעיה היא לא בזה שהוא אוכל, הבעיה היא בזה שהוא לא רוצה את זה שהוא אוכל. זאת הבעיה. לדוגמה, יש פה שולחן. אם אתה רוצה אותו, טוב לך. אתה לא רוצה אותו, רע לך. זה כל הסיפור כולו. עכשיו, אתה אוכל. עובדה קיימת שאתה אוכל. זהו, זה עובדה. אתה רואה את עצמך ניגש לאוכל. אבל אם אתה רוצה את זה שאתה אוכל, טוב לך. אם אתה לא רוצה את זה שאתה אוכל, רע לך. עכשיו. עכשיו, מה שקורה... מה שקורה זה שלמה אתה רוצה את זה שאתה אוכל או לא רוצה, לפי הרצונות שלך עכשיו. המצב הוא שאתה עכשיו. מה שאני מציע זה משהו אחר. אני מביא את הבן אדם למקום של בחירה חופשית. כאילו הבן אדם שהוא אוכל, הוא חווה שהוא לא בוחר לאכול בבחירה חופשית מלאה. הוא אומר, אני מרגיש שאני בוחר לאכול, אבל לא במאה אחוז אני מוכר לאכול. למה? כי הוא מרגיש שהוא מדחיק את הרצונות שלו לא לאכול. אומר, אני רוצה לא לאכול, ומהצד שאני רוצה לא לאכול, אז אני לא בוחר את זה שאני אוכל. אומרת, מהצד שאני רוצה לנוח, אני לא בוחר את זה שאני עובד. אוקיי? תמידי? בן אדם אומר, מהצד שאני רוצה לנוח, אני חווה שאני לא בוחר את זה שאני עובד. זה נכון שאני גם רוצה לעבוד, זה נכון שאני בוחר את זה שאני עובד, אבל מהצד שאני רוצה לנוח, אני לא בוחר את זה שאני עובד. כן, בעצם חוות הבחירה היא, החוויה שלה היא כתוצאה ממילוי הרצון שלך. בדיוק. רגע, אז מה אתה אומר פה? אז מה? לא, רגע, עכשיו, מה אני עכשיו? אני עושה טריק אחר. הבן אדם אומר, רע לי שאני לא עושה דיאטה, רע לי שאני לא אוכל כמה שאני רוצה, לא משנה, רע לי ממשהו. אני אומר לו, בוא תיקח דף ותרשום, למה רע לך? מה הדבר הזה? ולמה טוב לך? תתייחס אליו כאל כמו קיר. מה טוב לך בקיר? מה רע לך בקיר? אתה כרגע מובטל. תרשום, מה טוב לי בזה שאני מובטל? מה רע לי בזה שאני מובטל? תרשום, שיקולים בעד ונגד. עכשיו מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את הדברים הטובים שיש במצב שלך, ולשאול, האם באמת זה טוב? אולי זה רע? ולקחת את הדברים הרעים במצב שלך, ולשאול האם זה רע, אולי זה טוב. כל התלבטות. אני מדוכה מזה שזה. אוקיי, אני מדוכה ממשהו, לא משנה. לקחת הדבר, תרשום למה אתה כן רוצה אותו, ולמה אתה לא רוצה אותו. כי אין שום דבר שאתה בכלל לא רוצה אותו. כל דבר אתה לא רוצה אותו קצת. תרשום, מה טוב בזה שאני אוכל כמה שאני רוצה? תרשום. עכשיו תרשום, מה רע בזה שאני אוכל כמה שאני רוצה? רשמת. עכשיו תעבור לרשימה מה טוב בזה. מה טוב בזה שאני אוכל כמה שאני רוצה? שאני מרגיש שאני חופשי. דוגמה. מסקנה, אני חושב שלהיות חופשי זה טוב, וכפועל יוצא אני חושב שלאכול כמה שאני רוצה זה טוב. עכשיו תשאל את עצמך, האם באמת להיות חופשי זה טוב? אולי זה רע. אבל זאת אומרת, להיות חופשי זה טוב, ברור שזה טוב, כי משהו אחר. אז תשאל גם עליו, מי אמר שזה טוב? אולי זה רע. כל דבר, ואולי זה רק טוב. כאילו כך כל אמונה, שנייה, ותשאל, האם זה טוב? אולי זה רע? אולי שניהם טובים? אולי שניהם רעים? אולי זה לא משנה? עכשיו, בסופו של דבר, ועכשיו תיקח את הדברים שרע לך, למה זה רע? אולי זה טוב? אולי שניהם טובים? אולי שניהם רעים? אולי זה לא משנה? עכשיו, מי שעושה את זה עד הסוף, בסוף הוא מגיע למקום שהוא לא יודע אם זה טוב או רע. יש לו 100 סיבות למה זה טוב, 100 סיבות למה זה רע,
ואז הוא מרגיש חצוי, כי הוא גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. אבל אם הוא חוקר עד הסוף, הוא בסוף מגיע למצב שאני לא יודע אם זה טוב או רע. מה שהייתי בטוח שזה טוב, אני כבר לא יודע אם זה טוב, אני לא יודע אם זה טוב או אולי זה רע. ומה שחשבתי שזה רע, אני כבר לא יודע שזה רע, אולי זה טוב. אני כבר לא יודע אם זה טוב או רע. ואז מהמקום הזה, אתה לא יודע אם זה טוב או רע, אז אין שום בעיה. כי אם אתה לא יודע מה טוב ומה רע, אין בעיה, שנייה. ומהמקום הזה, עכשיו אתה יכול לבחור לעשות את מה שאתה רוצה בלי איסורי מצפון שפספסת על השני. עכשיו אתה יכול להגיד, אני רוצה לאכול, או אני רוצה לעשות דיאטה, אבל בתוכך... רוצה אבל גם זה וגם זה. אבל בתוכך זה שווה לך. בסדר, כי כל השיטות בעולם לוקחות את הרצון שלך, הופכות אותו, ואז אתה סובל מהצד השני. ואני לוקח את הקונפליקט, ואני לא הופך לך אותו. אני מנטרל לך אותו. לוקח את שני, את שתי הדעות המנוגדות, אומר לך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי... למה מה זה טוב? אולי זה רע. למה זה רע? אולי זה טוב. הפוך, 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 הפוך. עד שהגעת, לא יודע אם זה טוב או רע. אבל סגור, באמת לא יודע, אם אתה לא יודע אם זה טוב או רע, אין בעיה. ובמקום הזה אתה יכול לבחור. לבן, זה אחד מה... זה אחד מההבדלים. שאלה, כן. אם, נניח, אתה אומר שצריך להיות כל הזמן... לא צריך, לא. אפשר. אפשר להיות בהתלבטות, ספיקות, מה... על איך אתה מצליח? ספיקות. כל פעם, כדי לראות את הצד שלי. לא, התבוננות. לחפש את האמת. התבוננות. לחפש את האמת. יש בתוכך מחשבה, שאומרת לך, זה רע שאני עובד הרבה שעות. תתבונן, האם באמת זה רע? אולי זה לא רע.